שמחת נעורים, ריקוד מעגל, הלחן של דן בירון. אנחנו מתחילים על קו המעגל, ארבעה צעדי ריצה, ימין, שתיים, שלוש, ארבע, קפיצה, וחזרה בשתי קפיצות בנסוגים לאחור, ימין, שמאל וקפוץ, ימין, שמאל וקפוץ. בוא תעשו איתי את הפעם השנייה, יחד איתי, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, קפיצה, נסיגה, אחת, שתיים וקפוץ, אחת, שתיים וקפוץ. חלק ב', אנחנו עובדים פנים אל המרכז ועושים צעדה תימנית עם דילוג, פתיחה סכל קפיצה 4, צעדה תימנית בשמאל, פתיחה סכל קפיצה 4, תעשו איתי 3, 4 ו-1, 2, 3, 4, 5 ו-6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5 ו-6, 7, 8 למרכז, ימין שמאל באלסון, שתי מחיות, שמאל ימין, שתי מחיות, למרכז, שתי צעדים ושתי רקיעות, לאחור צעדות חילוף מהירות, ושוב אנחנו עושים את זה פנימה, תצטרפו אליי בקטע הזה, יש לנו ימין ושמאל, שמאל וימין, ימין, שמאל, שתי רקיעות, אחורה, אחורה, הכל מתחיל מההתחלה, קפיצה, שלוש, ארבע,